יש לי אהבה, אהבה, יש לי אהבה. יום יום כשאת עוברת כאן ב9 אנו לך שוקים מן הסולם, הוא לא כל כך חכם ותאמיני לנו זה הוא פשע שאת לא עוצרת מעולם. כשאת לובשת את השמלה האדומה אז בבניין לפתע צומחת עוד קומה. יש לך פה עניין עם פועלי בניין שאוהבים אותך את ראש הגן. עוד יהיה לי, עוד יהיה מה שליבי מבשר לי. עוד יהיה לי, עוד יהיה לי קצת ממה שחסר לי. למה לא? תגיד לי למה לא? למה לא? בשבילי וגם בשבילו. יום אחד אולי אפרוס כנפיים, יום אחד תראה שלא אבחר. יום אחד אולי אפרוס כנפיים וזה יהיה כל כך נחמד. האם אמרו לך פעם שיש לך שתי עיניים בוערות כלהבה? כשבגרוש היה חור והוצאנו את הזמן על ביצות וכבישים, לא היו חתיכות בארצנו, אך היו יחבים ונשים. אך איפה הן הבחורות ההן עם הקוקו והשרפה, עם הטוריה והשבריה, למה כבר לא רואים אותן? הן היו אז רוכבות כך ממעל על סוסי אגודת השומר, רק היום הן רוכבות על הגל, וחמור זה כבר עסק אחר. אך הבחורות ההן עם הקוקו והשרפה, עם הטוריה והשבריה, למה כבר לא רואים אותן? אך הבחורות ההן עם הקוקו והשרפה. ליאורה בלינסון. אוקיי, בוא נראה את ליאורה אז. איפה ליאורה? בואי תראי לי אותך במחזור. מה שמך קודם? דבורה לזר. איפה דבורה לזר בתמונה? הנה דבורה לזר. בבקשה. דבורה לזר, הנה היא. כן, יפה. זה נכון שלא השתניתי בכלל? רגע, בכלל לא. כן. זה רפי אדרי. זמן לא עבד עליי. רגע, איפה רפי אדרי? הנה. תראה לי את רפי, והנה דבורה חמודה, היא מסכנה קיבלה תמיד ממני מכות. למה היא לא רצתה להשיב לי אהבה? אבל אני לא ידעתי בכלל. היא הייתה הילדה המלכת היופי של הכיתה. זה לא נכון. אבל הוא לא אמר לי אף פעם שהוא אוהב אותי בכלל. לא, הוא לא אמר לי, לא ידעתי. אבל חטפתי מכות, כאן, איפה הוא עכשיו? תגידי אותו. המחזור. אמיר תמרי ורוזנטל, אייזק. הנה, טל נועם. איפה הוא כאן? הנה הוא, מאחוריך. תראה לי אותו, תראה לי טל פה. תראה לי קודם את טל פה. הבנו את הרעיון, טל פה. והנה הוא מאחוריך. רגע, איפה טל? לא בטוח שאני מוכן להודות באשמה. זה צריך לזכור. אבא של, זה יפה. אבא שלה היפייה מהטלוויזיה. זה נכון. ליאת הרלב זה נכון. היא לא יודע בחיים שאבא שלה מכיר אותי. צריך להגיד להם. יש לנו תמונות ביחד, אתה זוכר עם ירון
ודאי. שמתי בוואטסאפ. ודאי, יאללה. כולנו, שמה קורה? ויש להם עוד אח, היה להם עוד אח. תגידי לי, בדיוק כאן. מישהו אמר לי שגם את מתכוננת? אני עשיתי משהו אחר. התכוננתי. לא עשית, תתכנן. יחד איתי, מפריעה לך? לא, איזה מחזור את? זין. זין. תראי לי את עצמך. בוא תראי לי אותך. תרצה. איפה? נורא. כזאת רזה היא הייתה שאפילו פה לא רואים אותה. אתה מצלם אז ועכשיו? אוי, הגזמת, יושבת בשורה הראשונה, מחזיקה את הטף. עכשיו פרידמן, אבל אז פוקס. פוקס. לא השתנה כלום. תלם אותנו. 50 שנה. 50 שנה. אמרתי עכשיו לאחותי, איפה דליה? אמרתי לאחותי. הנה דורון. בואנה. די, אני סוגרת את הטלפון, לא מעניינתי כלום. עשיתי קצת סדר. היי! היי! מה חי? מה חי? מה חי? שלא אומר לי שלום. גבר. היי. רק בשביל זה היה לי שווה כל האפס. יש תמונה באנגליה. חבר'ה. יכולים לדבר לפני הרבה שנים, הוא התקשר ללבן קורי. דורון היה באנגליה איתי, מה? היית איתי בלסטר, עם המכבי האירופי. היית. הוא אומר לי, לא יכול להיות, הוא לא היה. אני עם הכדוריין. ויש תמונה, אתה מאחורה עם כובע טמבל, עם הזה, ואני... אני מכיר אותך בקלפי הזה. הייתי המנהל של הלהקה. ואני הייתי בדגל עם הכדוריין. אני רואה משלת של 96 צעקות של דלת. את החיוך הגעתי. מה אתה מזיע? רגע, נחמו? זה מאוד שיר. תודה. תודה לך. מותלה. אני לא קטן גדול הוא. לא, כיתה דסה. זה אח שלי הקטן. זה הקטן. משהו. כמה שנים? 14. אחרי? בגיל 14. עם הילדה. וואו, מי אתה? לא, אבל שם רק תגיד. אני מסתכלת לפי השק. רגע, אז אתה היית שם? וואו. אין בעיה, אין בעיה. הזיכרון עוד לא לגמרי עלה. מה שלומך? משתפר? לא יודע, אני מחפש, זה צריך להיות כאן. צריך פתרון הזה. לא יודעת מאיפה אתה יודע את השם שלה. איך אני יודע את השם? נו, השם שלך. הם ישבו אחד ליד השני. תגידי מה אני היום.
הזו. רגע, בואי אוסמן. הוא גם מצלם, רגע, אני אוריד משקפיים. ידעתי שעשיתי לה בייביסיטר. היית עושה לה בייביסיטר. נכון היא גדלה יפה? בכלום לא השתנה. רוסה. למה מגיע חיבוק כזה? יש, זאת את אבא שלי שעשה את כל הקישור הזה, כי בכלל לא ידעת. הוא התקשר, אמר לי, הידעת שיש כנס? איך אתם יודעים כולכם? אני יודעת. זה איתן סגי. מה הוא היה? מי במכבי רעננה לא הכיר? לא, הוא היה הכל. הוא היה ראש מכבי רעננה. מה זה? אבל ההיסטוריה זה אבא שלי. בזכותו כולנו היינו במכבי רעננה. בזכותו. אין. אבא שלה שחזר מהקרב עם הבריטים. נכון, קיבל בראש. אבא שלי קיבל בראש מן הבריטים. התעמרות, חסר לו חלק בקודקוד. איתן סגי הוא משהו ברעננה. משהו. ואחי היה מדריך שלי במכבי צעיר. וזאת בת דודה שלי. אנחנו בנות דודות, ואבא שלי היה מזכיר מועצת רעננה. אמא שלה הייתה מורה שלי לפסנתר שנים. המורה לפסנתר, המורה אסתר. רגע, לא הייתה מורה לפסנתר? המורה אסתר. רגע. אמא שלה מורה אסתר הייתה מורה לפסנתר. אני לא מאמינה. על הפסנתר של מי אני ניגנתי להתאמן. תקשיבי, זאת עופרה. בוא נשמע את עופרה. אבל ככה שנצא יפה. עכשיו אני רואה שישה. לקחת את המחברות שלה, אחרת וזאת תרצה. תחייכי למצלמה. תראה לי מצאתי. כזר. אני גם חתמתי. האמצע, אל תראה מה אתם עושים לצחוק מה. בצד? הוא עד עכשיו מצטער שהוא לא זוכר. היה לי זיכרון כזה. כנראה שהיה לה זיכרון טוב. אבל את יודעת, חייך רואים שזה. החיוך נשאר. מעניין, אמרתי, מעניין אם מי כזה יגיע.
באלפי מנשים. היה שווה לברך. מה קורה איתך? מה קורה איתך? ראיתי את זה. במרוץ העכברים. זה המורה לכיתה א'. לא סתם. משם אני באה. המורה שלנו, כיתה א'. גם הם היו... תראה מה זה. היום אם אני רוצה משהו, אז אני צריכה לבוא אליה לבקש. פעם היא הייתה באה אליי. היום הכל השתנה. לא, סתם, אני אומרת בחיים הכל. הנה אתי, חיפשו אותה. דורית. העניינים. שלום. אוי. אנחנו ילדנו יחד. אנחנו, את כל הילדים ילדנו יחד. כן, אנחנו מתואמים לפני 9 חודשים. אני כל פעם לפני שאני מכניס את אשתי להיריון, אני מתקשר לדורית, שואל אותה אפשר? כשהיא הפסיקה אמרתי די. מה איתך? אני לא נראות. רגע, ניר קורס שמבין? ניר קורס אני מכיר. ניר שלה בכיתה של הבן שלי. בפרוסה ביוקה. יאללה. הספקתי להתגרש עוד לבד. הוא יצא רגע לפה. להציג את הבת של המורה מגד, שעל שמו בית הספר, זו שושנה מגד אהרוני. רגע, אני צריכה לשים את השלט, חכה. היא בעצמה בוגרת בית הספר מחזור ח'. שנה את הארנן, איך אני זוכרת את הארנן? שזה לא יפה אמא שלנו בוגרת מחזור ד' בבית ספר מגד. רגע, רינה, זה יוסף ים דבר. עכשיו גם אני רוצה עם הדוד שלי. הוא מחזור ה'. יש לו כבוד לצלם אתכם. שושנה. מירב. רגע, שושנה. מגד אהרוני, ביתו של המורה מגד, בוגרת מחזור ח' של בית הספר. יושב כאן יוסף אנקור, ממשפחה ותיקה מאוד ברעננה, בוגר מחזור ה' של בית הספר. לידו יושבת האחיינית שלה, שעינב ומיטל, שהם 5 דורות.